ברז, אני ברז, זה ברז, אני הולך עד הסוף, אני אמיתי, אני אומר את האמת, אני עד הסוף, ואימא, עד הסוף, אנרגיות חיוביות, יש לי אנרגיות חיוביות, אני גואל, אנרגיות שליליות יש לו, הוא מקנה באף גדול, הוא מקנה, אני עושה כיף בבית, אקסייט, אני מתרגש, אני עושה דברים, הוא מקנה גואל, הוא אנרגיות שליליות, אני עד הסוף, אני אמיתי, אני אראה לו אף גדול, אני אראה לו, ואימא אני אראה לו אף גדול, ואימא, עד הסוף, אקסייט, ואימא, אף גדול, אקסייט, ואימא, אני אראה לו עד הסוף, אנרגיות חיוביות, ואימא אף גדול. אני ברז, זה ברז. שלום ברז, נבחרת לתפקיד ראש הבית. אני ברז, זה ברז, נבחרתי תפקיד ראש הבית, אני מרגיש גאה אני מרגיש, ראש הבית, ברז, אני, ואימא, עד הסוף, ראש הבית, ואימא. שלום ברז, מיד תקבל מראה. יש לי שרירים, הוא חיצוני, זה הכרטיס ביקור שלי, אני לא שמסתכלים עליי, אומרים, הוא חזק, ואימא, השרירים, אני חזק, אקסייט. שלום ברז, מחכה לך שיחת טלפון לאסי. הלו אסי, אני אוהב אותך אסי, אתה גדול, ואימא, אני אוהב אותה עד הסוף אסי, אתה גדול אסי, אוהב אותך אסי.